שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, לימודים מורים פרטיים, לימודי תעודה בתחום העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים ועוד אין ספור מסלולים להכנה של עיצובים גרפיים. כמובן כל המסלולים שלנו לימודי תעודה, לימודים אונליין בהדרכה אישית עם מורה שמחובר אליכם למחשב. תוכלו לצפות באין ספור סרטונים באתר שלנו, ולאחר שקצת פרסמת את הבית ספר אני הולך להראות לכם דברים מגניבים בתוכנת האילוסטרטור, אחת תוכנות החביבות עליי, אבל בואו נראה מה אני יכול לעשות. אני אדבר אתכם קצת על כלי הבלנד כדי להראות לכם שבעצם הוא כלי שיכול לעשות המון המון לוגויים, אבל בואו נתחיל. אני עושה לי כאן עיגול, הסרטון הזה מתאים למתחילים פלוס מינוס מתקדמים שמבינים קצת עניין. עשיתי עיגול, יש לכם את זה כאן בחלון הכלים, ואני אתן לו כאן איזשהו צבע. לאחר מכן מה שאני יכול לעשות, אני אצמצם אותו קצת בטרנספורמציה שלי ואני אשכפל אותו כדי אני רוצה בעצם ליצור לו איזושהי הצלבה. סובבתי אותו עם שיפט, פה הוא יקבל צבע א', אתן אפילו צבע יותר אדום, וזה יקבל נגיד צבע ב', אתן לו צבע יותר בהיר. אני אקח את שניהם ואני רוצה בעצם ליצור לי איזשהו סגנון של בלנד. יש לנו כמה סגנונות של בלנד בתוכנה. סגנון א', מה שהוא עושה לי, הוא לוקח לי ומערבב לי, נחליף לו כאן את הסטרוק, לשני מסלולים. יש לכם פה את כלי הבלנד, פה באזור הזה של חלון הכלים, ואז אני יכול לבוא לפה, ולפה בהקלקות אנחנו נראה את הצורה משתנה לי מנקודה א' לנקודה ב'. זה נחמד וזה יפה, אבל אנחנו ניקח את זה לקטע עיצובי, ניקח את זה ונשים את זה כאן, ניקח את שתי הצורות שלי וגם אותם אני אשכפל עם Alt לחצתי כשהייתי על השחור, ובעצם קיבלתי פה את אותה צורה. אבחר את שניהם כשאני אלחץ לשחור, ופה אני אלך לאובג'קט, אני אלך כאן לבלנד, ואני אגיד לו כאן מייק או אלט קוטרול ובי, ואז הוא יוצר איזשהו סוג של מעבר מצורה א' לצורה ב'. הבעיה שאנחנו לא רואים את המעבר, כי שני הצורות שלנו בעצם מכילות את אותו הקו מתאר. אני אלך כאן ואני אגיד לו כאן אדיט ואנדו מייק בלנד או קוטרול ז' יותר טוב. פה אני אבחר את הצורה ואת הסטרוק שלה, את הקו המתאר, בעצם אני אתן וניתן פה צבע אחר. שוב פעם אבחר את שניהם, אני אלך כאן לאובג'קט, בלנד, ואני אלחץ לו כאן מייק. אז אנחנו קיבלנו את הצורה הזאת, שזה יכול להיות ממש אחלה לוגו. אבל אם אני אקח פה את שני המסלולים האלה, לזה אני אבטל פה את הפיל שלו. הפיל כשהוא למעלה אני יכול להגיד לו כאן וכאן, אני אבטל גם את הפיל, וגם את האזור הזה אני אבטל לו גם את הפיל. אלך לקו המתאר של האלמנט על ידי בחירה עם החץ השחור, יבוא לסטרוק, ירים אותו למעלה וייתן לו כאן צבע שחור. המשחק פה הוא של שני קווים, שני מסלולים של פיל וקו מתאר וסטרוק, שזה בעצם המילוי שלנו. אז אם אני רוצה להחליף כאן את הצבע שלה בפנים, אני פשוט דואג שהפיל שלי יהיה למעלה. אם אתם מתקרבים עם העכבר הוא גם יגיד לכם על אם אני אהיה לפיל או אם אני אהיה לסטרוק, ואז אני יכול לבוא לפה לתת כאן צבע, נגיד לבן או שחור. אם אני רוצה להחליף את קו המתאר, אני אלך לכאן, נגיד לו כאן סטרוק, ואז אני אתן לו כאן צבע אחר. אז לאחר שהסברתי לכם מה זה פיל וסטרוק, אז בואו ניקח את האזור הזה, את שניהם יחד, לשניהם יש סטרוקים שונים, אלך לאובג'קט, נגיד לו כאן בלנד, ונגיד לו כאן רימייק, אלט, קוטרול ובי. אז קיבלנו בעצם את זה. אפשר להגיע עם הפקודה הזאת לאין ספור פקודות אחרות. בואו נעשה משהו יותר נחמד. נעשה כאן קו אחד, נעשה פה עוד קו, יש לכם פה קווים, עיגולים, צורות, ממש פסטיבל של דברים נחמדים, ואני אקח את שניהם ובעצם אנחנו נבקש מאילוסטרטור שתעשה לי חיבור של בלנד, אובג'קט, בלנד, ונגיד לו כאן מייק. אז אנחנו קיבלנו גם את האזור הזה. אנחנו יכולים לעשות אין ספור קווים, אין ספור צורות, אבל בואו נעשה משהו נחמד. ניקח את זה, ניקח את זה, נעשה לנו כאן עוד איזושהי צורה אפילו, נסובב אותה קצת ונעשה בלנד בין שלוש צורות. תכלס, אתם אף פעם לא יודעים מה אתם יכולים לקבל, זה רק כל עניין של ניסוי וטעייה. יבחר את האלמנט הראשון, ייתן לו לבן, ייקח את האלמנט השלישי, ייתן לו כאן אדום, ייקח את האלמנט הראשון וישאיר אותו as is בשחור. ייקח את שלושתם, אובג'קט, בלנד, ונגיד לו כאן מייק. אנחנו קיבלנו את הסגנון הזה של מעבר, לא תכננתי שזה יצא, אבל זה יצא. אנחנו יכולים לתחום לי גם את האזור הזה שקיבלתי על ידי ריבוע,
נעשה ריבוע יותר קטן, רק כדי שנוכל לתחום אותו, אפילו הרבה יותר קטן ממה שציירתי. ניקח את זה, נשים אותו כאן, וגם את זה אנחנו ניקח ונשים אותו כאן, כי זה בעצם מה שאני רוצה לקבל, ואת כל זה אני אקח כמקשה אחת עם סימון של החץ השחור, ונגיד לו כאן Object, Clipping Mask ו-Make, וזה בעצם מה שרציתי לקבל. כמובן שיש לכם אין ספור טריקים וטיפים שאפשר לקבל מהאופציה של הבלנד, אבל בואו נעשה עכשיו משהו אחר. אני אקח לי כאן איזשהו קו קטן וחמוד, וישים לי אותו כאן, אפילו לא חייב להיות ישר, וגם פה קו. לאחר מכן אני אתן לקו הזה צבע של סטרוק בצבע אדום, ואני אלך לבלנד שלי, ואני אבקש מאילוסטרטור שתערבב לי ביניהם. השאלה, אנחנו קיבלנו את זה, מה אנחנו בעצם יכולים לעשות איתו? בואו נעביר את היצירה של הבלנד שלי לעיגול. אני אקח עיגול, אבחר את הבלנד שיצרתי ואת העיגול ביחד בהקפה כשאני אלחץ השחור, ואני אלך לאובג'קט, אני אלך כאן לבלנד, ואני אגיד לו כאן Replace Spine. מה שהפקודה אותי בעצם עושה, היא לוקחת את הבלנד שלכם לצורה החדשה. והנה, זה מה שקיבלנו. אם אני רוצה, נגיד, להעביר את הבלנד שלי, מה שיצרתי, לסגנון של מברשת, רק שתבינו את הרעיון, ניקח ליצור לי כאן איזושהי מברשת, סורי על חוסר היצירתיות, ואני אבחר את הבלנד ואת המברשת ביחד, ואני אלך לאובג'קט, בלנד, ואני אגיד לו כאן Replace Spine, הוא יעביר לכם את הבלנד למברשת. אז זהו, מקווה שנהנתם מהשיעור של קצת על בלנדים. יש לכם פה אין ספור טיפים, טריקים באתר של סולו עיצוב גרפי, ואפשר גם באתר של סולו אילוסטרטור. כנסו, צפו, ותראו איך אתם גם יכולים ללמוד מהבית אחד על אחד עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם לתחומי עיצוב גרפי, אילוסטרטור, פוטושופ ומסלול ללימודי תעודה. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות, חנוך מסולו עיצוב גרפי.